חברה, נסיכה, כתבה, ריקי זקן. חברתי המיוחדת, לבנות, היא אוהבת. כל הזמן מתכננת. והחיוך שלה קטן ומעורר. היא מבינה כל מה שאני אומר, מהר. חברתי אוהבת מבנים, היא אוהבת להרוס לי את המבצרים שאני בונה סביבי בקפידה מרובה בחשיבה לפרטים הקטנים. היא באה ברגע ושוברת את כל החומות. עכשיו נתחיל מההתחלה, היא אומרת בשביעות רצון. עכשיו בוא, נבנה ארמון. בשבילי ובשבילך. אתה תהיה הנסיך, ואני הנסיכה.